זאת כבר הפכה למעין מסורת באנגליה, שאלופה חדשה מוכתרת בזמן שהשחקנים בכלל נמצאים בבית. מנצ'סטר סיטי זכתה באופן רשמי באליפות, אחרי שמנצ'סטר יונייטד נכנעה אתמול ללסטר. מהר מאוד, האוהדים התחילו לזרום לאצטדיון אתיחאד ופתחו בחגיגות. Relief, incredible, happy for many, many people. So it's a massive achievement for the massive contenders and opponents we had in this league in difficult lockdown and for everyone knows, so yeah, incredible satisfied. זאת האליפות השלישית בחמש עונות של פפ גוארדיולה במנצ'סטר סיטי. בכך הוא השתווה לז'וזה מוריניו, ארסן ונגר וביל שנקלי. הדרך המשותפת של המנג'ר הקטלוני והמועדון תימשך במטרה לשמור על השליטה גם בעונות הקרובות. I've been in Spain, I've been in Germany, and I can say this is the toughest one. This is the toughest league, I would say by far, and for many, many reasons. כבר בשלב מוקדם של העונה, היה ברור שהחגיגות של סיטי הן עניין של זמן. מנצ'סטר יונייטד נופלת באיכות מהיריבה העירונית, ליברפול התרסקה ונפרדה מהתואר. צ'לסי אומנם התאוששה בצורה מרשימה עם בואו של תומאס טוכל, אבל הזעזוע הגיע בשלב מאוחר מדי. A text of Pep last night, already a text of Ilkay, obviously, and really, well done. Very difficult year for the whole world, for all football teams as well. What they achieved so far in this year is exceptional. As a team captain, we guide the team, you know, in the right way to achieve this goal, this title. And I'm so happy we can really celebrate now. את האליפות השביעית בתולדות המועדון, סיטי חגיגה בצורה מקורית במיוחד. רחפה נשלח לסייר ברחבי האצטדיון עד שהתביית על הפרס הגדול. לאלופה הטריה יש עוד מטרה אחת העונה. בעוד שבועיים היא תתמודד מול צ'לסי בגמר ליגת האלופות שיערך בפורטוגל. התחולים יוכלו לסיים עונה עם שלושה תארים, אחרי שמוקדם יותר זכו גם בגביע הליגה. Maybe people don't realize the hard work has been, you know, has been made behind the scenes to make the team inside the pitch to perform well and to play well. And achieve five Premier Leagues in 10 years means a lot for this organization. So from the most important guy since the you know the less recognized guy externally, so a big compliment. האושר הגדול של ראשי סיטי ימשיך לשמור על המועדון כמוביל באנגליה, והתיאבון רק גדל. העונה יש לקבוצה הזדמנות בלתי רגילה לעשות את הצעד שכל כך חסר לה באירופה. אם תיכשל ועוד מול יריבה מהפרמייר ליג, חגיגות יתחלפו בתחושה חמוצה למרות העונה המרשימה.